my conversation with them one day, and I was at them. אני עוד פעם הולך לטבע, כאילו, אני הולך בשתיים, אז דבר שאני אעשה לכם סרטון עכשיו. איזה סרטון שבו אני עונה עמדות. איזה שייקבר... טכנוני. סרי. אני לא יכולה לעקוב אחריך באינסטגרם. לא. לא. עוד יותר, לא. לא. איפה זה? הנה. בסדר, אני... זה בכלל... היי, סטרייקבר. וסוף פעם סרי אחי, אני לא יכולה לעקוב אחריך באינסטגרם, אמא שלי לא מרשה לאינסטגרם, אני רק ילד בן 10. אז אין לי פה תגובות. זה אמור להיות הכל האחרים, זה סתם משהו משהו, אוקיי? אין הרבה הודעות, זה מעצב אותי. אבל כפיצורים אני שעשה ושתי משחקים כפיצוי. אתם מקבלים בונוס. אז אני יש משחקים טובים. אני בעצם... בואו נעשה פפר היום. אני אוהב פפר היום. בואו נראה איזה שחקן קיבלתי. שיש משחקים תוספת. יאללה, וודו, אוקיי, אני יודע, וודו, וודו רפאים. הלאה! וואו, קיבלתי טנק צבאי! טנק צבאי, how are you? אני הבוס! וואו, איזה שחקן מדליק זה! תאכל את הלב, לא הרגת אותי! אתה לא יכול להרוג טנק! תאכל את הלב! אכלת לב, אח שלי גיבור, אתה לא יכול להרוג טנק. יאללה, אתה לא יכול להרוג טנק, אתה מפגר. אף אחד לא יכול להרוג אותי, הטנק. גיא טיבי. מה קורה אח שלי? תגיד תודה, עכשיו אני הצלתי אותך. מה? תגיד תודה, אני הצלתי אותך כרגע. אני הצלתי אותך כרגע מפולש. אני הצלתי אותך כרגע מפולש לבסיס. הנה, רואה, אתה הבולש לבסיס. זה אומר שאין לך אצבעות. באמת אין לך אצבעות, הרי זה סתם ריבוע. אבל אם אין אצבעות, אני הרי רק טנק. תראו איזה מטלה איש, יאללה אלוש. כאילו, אני מבקש שיהרגו אותי. אחינו, שתדע לך, המטרה זה סתם לעיצוב. אני לא רוצה שאף אחד יהרוג אותי. זה סתם לעיצוב יפהפה של צבא. חוצפניין. היי! חוצפניין! אני מת להגיד חוצפניין, חבר'ה. חוצפניין שלי! חוצפניין שלו! קורא זה לא אני! אין לי חרוז! הלו! ווי! יאללה מסיבה יו! אל
אמיר רוצה לעשות מסיבה עם טנק. אני עצוב. למה אתם לא רוצים לעשות מסיבה עם צבא? סרין ועוד צהל. תמיד ידעתי שזה נשמע הגיוני. משחק שני. אתם זוכרים את סיטי סימולייטר? זה שאני הייתי פלצת ומנסה להרוס את העיר? לא! חזור, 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 חזור. אני עסקתי את איש הצאב החמוד הזה. קוראים לו ג'ורדי, הוא בגיל ההתבגרות, סתם רואים לו חרי. אני טועק. איך קוראים? זה בת, אליסון. יס. מה שאתם זוכרים, יש לי משחק צ'יקים. שקרו חביר! יש לנו רואה כבר גדיל לנו. יאללה, להרוס את העיר! כן, תנגוס בבית הזה כמו שצריך. אני יודע מה להזיז. איזה משטרה? היה! אבל תופסת! יאי! יאי, המשטרה עושה גם איתי תופסת. לא! אני תופסת בק! אני מסוכן, אני חייב לצאת מהעיר הזאת. לא, הם מתים רק בגדלי. הם מתים רק בגדלי, בגדל הצער שלי. אי שטיין. רגע, עכשיו זה מגיע. אולי אני תנין אכזרי, אבל זה לא אומר שאני לא טוב. זה מצבה עליי. לא הרגתי את הצבא. אולי עוד שחקן? הוא נהיה נמלה. מה זה בכלל זה נמלה? לא. זה הקרב. אני הקרב ענק. לפעות בטאוורים, לפעות בבניינים. קיבלתי בו אשתקים השצחקים. אני רוצה את המטבע! למען קינג קונג! אם אתם לא מכירים את הסדרה קינג קונג, אתם מוזרים חבר'ה. למען קינג קונג! להרוס את הכל! איזה טאוור! השחקן האהוב עלי סלמון בן אדם ועוד סלמון פלוס הומן שווה אבאלה. מה זה אמור להיות? מה זה איגל איי? אי נט, מה זה הבאב? הוא אינו ספלאשי מן. אוקיי, אני הוא הספלאשי מן. מי רוצה מולי? אם אתם לא יודעים מה זה איגל איי, אז כאילו...
אני רואה אם זה יגיע לי, זה כבר נראה לי סתכל מרחוק. זה בדיוק. אני רואה אם זה גם סוג שלו, זה לא יגיע לי, כי אחרי זה אני יכול כזה לראות מרחוק ו... הפעם האחרונה שעשיתי את זה בקרב, אז זה ממש עזר לי. תחזור, אני רק רוצה לנסיק אותך עם פה הדג שלי. למה אתה לא חושב שדג ויונק יכולים להסתכל? חוץ פעמים. הוא תקף אותי, תקף אותי! איה! איה! לא, הוא הרג אותי, חוץ פעמים! נראה שאני אכיל עוד חיות, עוד שתי חיות אחרות, וזה יהיה הכל היום, אה? הוא ניקח צפרדע. איפה יש כאן צפרדע? צפרדע. טאטל פלוס. סלאג שלה. אבל איזה מחזה, וגם זה יגיע לי. שילט. תודה, כן, שירה תודה. אבל אין בלטות ויש לי שירות! אתה רתיך, צא מהמים. תחזור שאני אקפוץ עליך ועשה עליך הרודי הרצפרדים. יש לי עגל איי, תאכל את הלב. תפוח שלי! העיגל היא לא ממש עוזר לי כאן. פחרת או אתה סלב אוקיי נברח. טוב, זה היה הכל היום, אני מאוד מקווה שאתם, ויאללה ביי. בעצם זה יהיה לביי ליומיים, כי אני חוזר רק ביום ראשון, אז יהיה לביי.